Want some coffee? You have the support of the United States as you take on this terrorist threat. Thank you. אני מאוד מעריך את התמיכה של ארצות הברית בישראל. הן באספקת חימושים לצה"ל, הן בבלימת הניסיונות באום לעצור את הלחימה, והן בסיוע להשבת חטופינו. ואני רוצה להבהיר, השבת חטופינו הוא יעד מרכזי, אנחנו לא מרפים ממנו ולו לרגע, גם ברגע זה. אמרתי לידידינו האמריקנים, לוחמינו הגיבורים לא נפלו לשווא, ומתוך הכאב העמוק על נפילתם, אנחנו נחושים יותר מתמיד להמשיך להילחם עד לחיסול החמאס, עד לניצחון המוחלט.